כולם רואים אותנו היום ככלכלה חזקה, ולי יש הרבה מאוד הערכה לשר האוצר כיום דוקטור יובל שטייניץ, ומה שאני אמשיך לומר לא בא להמעיט מהערכה הזו. זה רק בא לציין תופעות שבעיניי הן חמורות מאוד וחייבים היום להתלכד ולומר עצור. ואין שום ספק שהיעד הראשון שהוא חשוב לכולנו, לכם, לנו, לאוצר, לממשלה, לראש הממשלה, זה להמשיך את צמיחת המגזר העסקי בישראל. וכשאנחנו מדברים על המשך צמיחת המגזר העסקי בישראל, צריך לדעת מה לעשות, וצריך גם לדעת טוב מה לא לעשות. ולפעמים מה לא לעשות, זה אפילו יותר חשוב מאשר מה כן לעשות. וזה כדאי שאנחנו נזכור היטב, וכן שאנחנו נפנים את הדבר הזה. ואז אנחנו נוכחים שהיו הרבה משברים בעולם. משברים ב-2008, משבר גלובלי, וול סטריט וכו' וכו', היום משבר באירופה, משבר היום, מדינה לאחר מדינה. ואתה שואל את עצמך, איך זה קורה? איך זה קורה? הרי יש להם שם ערמות של כלכלנים, מכוני מחקר, שרים, ממשלה, איך הם לא מזהים תהליכים שמובילים אל הקריסה ולמשבר בטרם שמתרחש המשבר? כמובן, ברטרוספקטיבה, כולנו יודעים לנתח היטב מדוע המשבר התרחש, אבל בשביל מה כל המסה האדירה הזו של החשיבה, שחלקה גדול מכספי משלם המיסים, אם הם לא יכולים לזהות תהליכים ולומר לנו, רגע, פה צריך לעצור כי פה עומד להיות משבר? לפי דעתי, התשובה היא שיותר מדי עוסקים במקרו, פחות מדי עוסקים בשטח. יותר מדי במקרו, וכל חכמי הכלכלה עוסקים מדי במקרו, ואני רוצה היום לאזן את זה, ואני רוצה היום לדבר יותר מתוך השטח. משום שבניהול כלכלה לאומית, לעולם אסור להיות רגועים, ולעולם אסור להיות מרוצים. אני בטוח ששר האוצר מסכים איתי בכך. אבל היכולת האמיתית תמונה בכך שאתה יכול לזהות תהליכים הרסניים בטרם התוצאה ההרסנית שלהם כבר התרחשה. זו הניהול הנכון של כלכלה. לא לחכות למשבר. והאמת היא שאנחנו יכולים בהחלט לחלק לעצמנו מחמאות ולומר עברנו 10 שנים טוב. מול משברים עולמיים, מול משברים אירופאים, ואנחנו נמצא היום במצב טוב. אבל יש בעיות, בעיות יסוד, בעיות בתפיסה, בעיות בהבנה, שהן הולכות לאורך כל החברה הישראלית. והדבר הראשון הוא שפשוט מאוד שוכחים שכל מדינת ישראל מונחת על כתפי המגזר העסקי. פשוטו כמשמעו. כל מדינת ישראל, הישגיה, יכולתה, עתידה, רווחה, חברה, כל מה שרוצים להשיג, גבירותיי ורבותיי, מונחת על כתפיכם. מה זה מדינת ישראל בידי המגזר העסקי? תחשבו רגע, לאיזה משברים איומים אנחנו יכולים להגיע אם חלילה המגזר העסקי יפסיק לצמוח, או שהמגזר העסקי ייסוג לאחור. מדינת ישראל מונחת על כתפי המגזר העסקי, ולדבוני הרב, חלק גדול מאותם אנשים שאנחנו הענקנו להם כוח שלטוני והם יכולים להעביר חוקים במדינת ישראל, אינם מבינים זאת. זה לא חלחל אצלם מספיק עמוק. הם חושבים שהמגזר העסקי זה אויב, שאפשר לתקוף אותו כל הזמן, וצריך לתקוף אותו כל הזמן. והדבר הזה פשוט חייב להיפסק. אנחנו הולכים, חלק גדול מכם, בהרבה מאוד מהפעילות העסקית שלכם, פה צריך רישיונות, פה צריך אישורים. מתנהגים עליכם כאילו שעושים לכם טובה. שירות ציבורי, שירות של מדינה, פקידות, טרם הבינו שהם חייבים לתת לכם את השירות הכי טוב שהם יכולים. והם מתנהגים כאילו שעושים לכם טובה. נתנו לכם אישור. סחבו אתכם, גררו אתכם. רבותיי, הבירוקרטיה הזו חייבת להיפסק, ואני שוב רוצה להדגיש שאם אנחנו לא נדע לשנות כמה תפיסות יסוד במדינה הזו, אנחנו נשלם מחיר גבוה. ואני רוצה לבוא ולהסביר
איפה אנחנו, איפה הבעיות האמיתיות. כמובן שיש הרבה ששומעים מגזר עסקי, מיד זה מצייר להם במודעות, חברות פירמידה, חברות ענק, טייקונים, שכר בכירים. אבל המגזר העסקי האמיתי זה השדרה הרחבה של העסקים הקטנים והבינוניים. השדרה הרחבה של מאות אלפי עסקים, אנשים שבונים עסק בהשקעת החסכונות שלהם, שנוטלים חובות, שמשקיעים שנות עבודה. ואם הם חלילה העסק הזה נופל, אף אחד לא ישלם להם שום דבר, ואף אחד לא יפצה אותם. הם עושים את זה בסיכון עצמי שלהם, וזה מאות אלפי עסקים קטנים ובינוניים, וזוהי שדרת המגזר העסקי המרכזית. ועליה אנחנו צריכים לדבר, ועליה אנחנו צריכים לחשוב. ופה אני רוצה לומר לכם, שאני מדבר כרגע מתוך ניסיון אינטימי ואינטנסיבי בשנים האחרונות. התפתחות של 8 מגמות בשנים האחרונות, שהן כולם אנטי המגזר העסקי. מגמות שאם הן תימשכנה, הרצון לעשות עסקים בישראל ייפסק, והמוטיבציה לבנות עסקים לא רק תחלש, אלא תתחסל. אם כן, בואו נראה מה הם. מה המגמות האלה? אני אצייר רק כמה מהם. הראשונה, פגיעה בזכויות היסוד של המעסיק. פגיעה בזכות הקניין שלו דרך החלטות של בית דין וכו' וכו'. לעובדים יש זכויות מעין קנייניות, ומכאן גוזרים מסקנות אופרטיביות. פגיעה בחופש החוזים של המעסיקים, אתה חייב לנהל מסע ומתן, וכמובן שלאחר מכן תהיה חייב גם לחתום. ולאחר מכן, אותה בירוקרטיה מסואבת שדיברתי עליה, ויש לה רק פתרון אחד, ואני אומר את זה בתוך הרבה ניסיון. רק אם זה יבוא מלמעלה, לא מדרג של מנכלים, מדרג של שרים, מדרג של ממשלה, ובירוקרטיה צריך להיאבק. ונוסף לזה, העלויות הכבדות שאנחנו ממשיכים לשלם למי? לא רק בבעיות של הריכוזיות שמדברים, אלא למונופולים המוחלטים שהם בבעלות המדינה. רשות הנמלים, חברת החשמל, הרשויות המקומיות וכדומה. גם זה נופל על גב המגזר העסקי. והולכת ומתפתחת תופעה חמורה מעין כמוה, שאני פעם הצעתי כבר ואמרתי לשר המשפטים, בוא נבלום את התופעה הזו ותראו איך שהיא לא נבלמת וכמה היא מסוכנת. הפליליזציה של תחום הניהול העסקי. אם אתה מנהל עסק, אתה נמצא היום בסיכון גבוה מאוד להיות עבריין פלילי. פשוט בסיכוי גבוה להיות עבריין פלילי. כל הזמן מייצרים עבירות פליליות חדשות שהן מכוונות למי שמנהל עסק. וזה בתחום של יחסי עבודה, וזה בתחום של הגנת הסביבה, ובתחום הגנת הצרכן, ובשוק ההון. לא עשרות עבירות פליליות, גבירותיי ורבותיי, אלפי עבירות פליליות. אלפי עבירות פליליות, רשת צפופה של עבירות פליליות, שגם אם תהיה הכי טוב והכי זהיר, אתה עוד תיכשל. משום שגם מטילים עליך אחריות לדאוג למה שהאחר עושה, אתה הופך להיות מפקח של, של משרד העבודה. מטילים עליך את החובה להיות מפקח של משרד העבודה. ומטילים עליך את חובת ההוכחה שאתה לא עבריין. תופעות חמורות שלא קולטים מה שנעשה כאן. ונוסף על זה, חוקי הגנת הצרכן. אז אומרים לי, גם במדינות אחרות בעולם, הצרכן יכול להחזיר את מה שהוא רכש. נכון, אבל שם זה תוצאה של מדיניות מחירות של העסק, של הרשת. זה לא חובה מכוח החוק. במדינת ישראל היום, משום שרצינו להיות נורא פופוליסטים, להגן על הצרכן, מה אנחנו אומרים? הצרכן חסר כל אחריות, אין לו אחריות. הוא בא למקום העסק, הוא בודק את המוצר, זה בדיוק מה שהוא רוצה, אין שום פגם, שום דבר לא אין בו היה, הוא רק שינה את דעתו לאחר שהוא קנה. מנוגד לדין העברי, מנוגד לכל תפיסה בסיסית. אבל פה אומרים, אתה חייב לקבל את זה בחזרה. מה אנחנו עושים? אנחנו מטפחים צרכן נטול אחריות. אלה לא יחסי סחר הוגנים ובריאים. ואם תרצו, למשל, אנחנו רוצים כמובן לשפר את גביית המיסים בישראל. אני הייתי פעם ממונה על הכנסות המדינה ואמרתי איך אנחנו מצמצמים את נטל העיסוק המוטל על המגזר העסקי. זה מה שהעסיק אותי. היום הולכים בדרך יותר פשוטה. רוצים לשפר את גביית המיסים? דיווח מקוון למע"מ של כל עסקה ועסקה.
מה שלא היה אף פעם. כמובן זה טוב, זה משפר את גביית המיסים, אבל רבותיי, באיזו דרך? בדרך של הטלת עוד עול על המגזר העסקי. ואיפה אנחנו הגענו לשיא השיאים של כל העולם כולו? איפה הגענו לשיא השיאים המטורף? בדיני העבודה. אני אתן לכם כרגע נתון שאף אחד מכם לא מאמין שהוא אפשרי וקיים. אני בטוח שגם לא שר האוצר. אני בטוח שגם ראש הממשלה לא מודע לכך. רבותיי, משנת 2000 עד היום הועברו 118 חוקי עבודה ותיקונים לחוקי עבודה. 118 משנת 2000. וכל חוק חדש וכל תיקון משמעותו חובה נוספת על המעסיק. ובנוסף על זה, גם בחקיקת המשנה, הועברו 37 תיקונים. ורק בשנתיים האחרונות נוספו 60 עבירות פליליות חדשות בתחום דיני העבודה. אני רוצה שבאיזשהו מקום אנחנו נקלוט מה קורה כאן. שנקלוט את המבול, את השטף המטורף הזה. שנבין מה נעשה כאן. משום שכל אחד עוסק בבעיות הסקטוריאליות שלו. רואים את העצים, זה ברור, אבל לא רואים את היער. לא רואים מה קורה לרוחב כל המגזר העסקי. אני רוצה להגיד לכם, ואני אומר את זה באחריות מלאה, אתם יודעים שאני הייתי במספר תפקידים בשירות המדינה ואני מלווה את כלכלת ישראל לא מעט שנים, מקרוב, לא בראייה מרחוק, שכולל עם ההחלטות של בתי הדין לעבודה. שבתי דין לעבודה, הם מגינים על העובדים, הם הפעם לא מגינים על המעסיקים. כולל ההחלטות שלהם, של בתי הדין לעבודה, שקופים עליך לקבל בחזרה עובד, בכוח, אתה חייב לקבל אותו בחזרה. וכולל ההחלטות השונות שלהם, והפגיעה בזכויות היסוד של המעסיקים, אנחנו גולשים למצב של סוציאליזם קיצוני. מדינת ישראל חוזרת 50-60 שנה אחורה. זו כבר לא מדינה של משק חופשי, זו מדינה של סוציאליזם קיצוני, משום שאנחנו הרשינו לשטף הזה של החקיקה הסוציאליסטית, חקיקת דיני העבודה, להמשיך ולהמשיך ולהמשיך ולהמשיך. כאילו שבצד הזה ניצבים אלה שמעסיקים שהם פושעים, שצריכים כל הזמן לחנך אותם, וצריכים כל הזמן להטיל עליהם עוד ועוד עול. רבותיי, המגמות האלה נמשכות ומתבססות, הם פרי של חוקים, לפעמים זה חוקים שהצעות חוק פרטיות של חברי כנסת, לפעמים זה גם חוקים של הממשלה עצמה, ומתייחסים למגזר העסקי בישראל עם מכבדות נוספות, כאילו שזה היה איזשהו פרד אגדי, אגדי, מהמיתולוגיה, שאפשר להעמיס עליו עוד ועוד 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 ועוד, זה לא הפסק. אם תקחי לכם רק את חוקי הסביבה למשל, כמה שמעמיסים היום על המגזר העסקי, אני לא יכול לשכוח שחבר טוב שלי מתקשר ואומר, אני מביא לישראל תרופות בקרטונים. מה אני עושה איתם? אני שולח את זה לבתי החולים. כדי שאפשר להשתמש בתרופות האלה כדי לעזור לאנשים חולים. בא החוק ואומר לי, אתה חייב ללכת לבתי החולים ולאסוף את הקרטונים. אתם הבנתם את זה? אתה הבאת הקרטונים לישראל, אתה צריך לאסוף את הקרטונים בבתי החולים, למה? כי זה נוח להטיל עליך את העול. אבל לא פונים לצרכן, לא פונים לרשויות המקומיות, מטילים את העול על המגזר העסקי. ואומרים, אתה חייב למחזר, אתה זיהמת. הוא זיהם, רבותיי, הוא יביא תרופות לישראל, הוא זיהם את הסביבה. תבינו מה את החשיבה כאן, המעוקמת הזו. עכשיו אתן לכם עוד דוגמה, קיצונית יותר. אדם מייבא לישראל מקררים. משקי הבית זקוקים למקררים. מציבים את המקרר בבית, במטבח. מה אומרים לך? אומר שר במדינת ישראל, אתם רוצים, ואני מצטט את המילים המדויקות, להמשיך ולהרעיל את מי התהום בפסולת אלקטרונית. בוטה, אני אתן לכם כדוגמה שתבינו את המנטליות של ראיית הדברים המעוותת, שאם אנחנו לא נדע להיאבק נגד זה, אוי ובוי לנו, בואי בעולם המדינה הזו. אדם מייבא מקרר על פי תפיסתו של אותו שר,
אתה הרעלת את מי התהום בפסולת אלקטרונית. תחשבו על זה. והדברים האלה, לבותיי, אני חושב שהתהליכים האלה צריכים להיפסק, ותשאלו אותי למה הם ממשיכים. למה זה נמשך? למה עומד כאן אדם אחד, שלא רק אני, זה כל חבריי בלשכה, שעומדים ואומרים חייבים לעצור את המבול הזה? למה עד היום זה לא נעשה? מסיבה פשוטה. כי זה הכל נעשה בתהליך של שחיקה. עוד צד, עוד חוק, עוד צד, עוד חוק עבודה, לאט לאט, תהליך שחיקה נמשך. זה לא מקים על גזע עץ במכת גרזן אחת, אלא מחרשמים מבפנים, ומחרשמים ומחרשמים, עד שיום אחד העץ הזה ייפול. הוא ייפול שהמוטיבציה לעשות עסקים בישראל תיגמר. ואל נשכח שבסופו של דבר, המוטיבציה הזו היא שבונה את העסקים, והיא בונה אותם בסיכון של אלה שיש להם את העסקים שלהם. ואני רוצה לבוא ולומר לכם גם, שאם יהיה משבר, ואני מקווה שלא, ואני מקווה שכל מה שאני אומר זה לא נכון, למרות שכל מה שאני יודע, שכל מה שאני אומר כאן, זה לא הנחות, זה עובדות, עובדות מתועדות. כל מה שאני אומר זה עובדות. הכל זה רישומים של חוקים, של חובות וכו' וכו'. והכל זה מספרים מדויקים. אם יהיה פה משבר כלכלי, זה יהיה מעשה ידינו. זה לא יהיה בגלל מה שמתרחש באירופה. זה לא יהיה בגלל המשבר העולמי. ואני סומך במעט האחוז.